כן. על מה הגענו? עריות, כבר דיברנו או לא דיברנו? מה? לא, אז נתחיל עריות. עריות, נזכיר לעצמנו. גזל ועריות, שניים מתוך ארבעת התאוות הגדולות של אדם. תאוות ממון, תאוות עריות, שתי התאוות החזקות ביותר, בנוסף לתאוות אוכל וכבוד. אבל, ולכן המסיבת ישרים מתחילו עריות. הנה, מי שרוצה להינקות לגמרי, רובם בגזל ומיותם מעריות, גם לא תצטרך מלאכה לא מועטת, כי אין בכלל האיסור גופו של מעשה בלבד, אלא כל הקרב אליו, ומקרב עליו, לא תקריאו לגלות ערווה, ואמרו זה למה הקדוש ברוך הוא, אל תאמר רועיל. אני חושב שקראנו זה קראנו, לא קראנו? אם אתם לא זוכרים, סימן שלא חשוב, שקראנו או לא, אבל אם אתם לא זוכרים, אז זה בסדר. עד הרעיות, טוב. אמר הקדוש ברוך הוא, אל תאמר רועיל, ואסור לי להשתמש באישה, הרי אני תופסה ואין בי אבון, הרי אני מגפפה ואין לי אבון, אז אני הושקע ואין לי אבון. אמר הקדוש ברוך הוא, כשם שאני נדר נזיר, שלא ישתות יין, אסור לאכול ענבים, לאחים יבשים, משחת ענבים, וכל היותר מגפת ענבים, אף אישה שאינה שלך, אסור לי גם בכל עיקר, וכל מי שנוגע באישה שאינה שלו, מביא מיטה לעצמו. והבן מה נפלאו, תכף נשלים את הזה, והבן מה נפלאו לראה מאמר הזה, כי המשיל את האיסור הזה לנזיר. אשר אף על פי שעיקר האיסורים אלא שתיית יין, הנה אסרה לתורה, כל מה שיש לו שייכות עם היין, זאת אומרת, זה סייג שעשתה שאלה, האם יש סייגות בתורה? בדרך כלל, אנשי כנסת העולם, זקנים, מסורי נביאים, ומביאים מסרוע לאנשי כנסת הגדולה. הם אמרו שלושה דברים. עם הדין, העמים תלמידים הרבה, ועשו סייג לתורה. אז ללמוד את המשנה הזאת, צריך הרבה עיון כדי להבין מה אנשי כנסת הגדולה מקדו. זה שייך לדור, שייך לתקופה, שייך למעבר, הם מקדו. ועשו סייג לתורה. שזה בעצם תורה שבעל פה, תורה שבעל פה עושה סייגים לתורה שבכתב, אבל סייגים לתורה הם דאורייתא או דרבנן, דרבנן, אבל יש תנא דבי אליהו, אבות דרבי נתן, בפרק ב', הוא מזכיר את הגמרא במסכת שבת, דף י' ג' עמוד א', שמעשה בתלמיד אחד, שקרא הרבה ושנה, ששנה הרבה וקרא הרבה ושימש תלמידי חמים הרבה, יודעים למה הקפדתי? שנה הרבה וקרא הרבה, קודם הוא למד משנה ואחר כך הוא למד מקרא, שנה הרבה וקרא הרבה, אז הרב מדבר על זה ואין היה, הפך את היוצרות, למה הוא הפך? כי יש גיל, תלוי בגיל, אז הרב כותב את זה, על זה באין היה מדבר במסכת שבת, י' ג' עמוד א'. אז שם הברייתא של אבות רבי נתן בפרק ב' אומרת, איזהו סייג שעשתה תורה לדבריה, ואלישע בנידת תומתה לא תקרב לגלות ערוותה. לא תקרב לגלות ערוותה, שגם קרבה לעריות אסורה. אומר הרמח"ל, הבית מה נפלו דברי המאמר הזה, נרחיב אותו, כי המשיל את האיסור לנזיר, אף על פי שעיקר האיסורים אלא שתיית יין, אסרה לתורה, כל מה שיש לו יין, משרת ענבים, מגפן, מענבים, ויין. למה אסרה תורה ענבים? מה קרה? נו, לכאורה, המסיעת שלו אומר, זה סייג, אבל מי עשה את הסייג הזה? תורה, סייג מן התורה. לא תקריבו לגלות ערווה, זה סייגות התורה. גם זה מדאורייתא, אבל זה סייג. כדי שלא יגיעו חלילה לאותו מעשה. היה זה לימוד של לימדה תורה לחכמים, איך יעשו את הסייג לתורה במשמרת שנמצא בידם לעשות למשמרתה. כי ילמדו מן הנזיר לאסור, בעבור העיקר גם כל דדמי, כל מה שדומה לו, ונמצא שעשתה תורה במשמרת של נזיר, מה שמסרה חכמים שיעשו בשאר כל המצוות, למה הדת של רצונה של מקום. וכשאוסר להם אחד מן האיסורים, ילמד סרטובי למפורש, לאסור כל הקרוב אליו. אז קצת הרחבה. נקודה ראשונה כללית, ואחר כך פרט לעריות. נקודה ראשונה כללית. אנחנו יודעים שכל גוף יש לו מרחב. איך קוראים למרחב הזה? מגנט למשל, יש לו שדה מגנטי. כל גרמי השמיים, יש להם כוח משיכה מגנטי כללי. האטמוספירה של כדור הארץ יש לה כוח משיכה. לכן עד שאנשי המדע פיתחו טיל שיכול לעבור את להשתחרר מכוח המשיכה של כדור הארץ ואחר כך גם לחזור ולחדור לתוך כוח המשיכה של כדור הארץ, אבל לעזוב את כוח המשיכה זה היה הישג מדעי
שהצליחו מתוך מהירות גדולה וזווית מסוימת שהוא פורץ למעשה את, את השדה המגנטי של כדור הארץ, כי כל גוף יש לו שדה מגנטי. האם לאדם יש גם שדה סביבו? הילה. הילה, מה זה הילה? יש אנשים רואים הילות. יש סיפור על איזה בחורה ש... הייתה בת 17 או משהו, ואצלה היה פשוט, כי היא מקטנות כבר ראתה הילות. אבל היא חושבת שכולם רואים את ההילה הזאת. פעם היא אמרה, מה, איזה ההילה שלך? מה, איזה הילה? איזה הילה? יש לך הילה, אני רואה את ההילה שלך. מה, אתה לא רואה הילה? זאת אומרת, היה ברור לה, אבל לכל אדם יש הילה. אז אני לא יודע אם שמעתם מהרב משה, מי? אוגול, שמעתם, ערן אוגול, שמעתם את השם הזה, לא משנה, מה? בביקה. בביקה, כן. ערן אוגול, אז הוא, כנראה שיש לו את הסגולה לראות הילות. פעם סקרן אותי איזה הילה, הוא אמר לי משהו, ברונזה, לא יודע מה, לא הבנתי. זה לא חשוב, מה זה משנה אם יש לי הילה או לא, אני מכיר את עצמי, לא מכיר את עצמי, לא משנה, זה... אבל ההילה לא, לא תלב, אבל יש שדה מגנטי. מצווה של תורה, יש לה שדה מגנטי. איפה אנחנו פוגשים, למשל, קדושה. קדושה, יש לה שדה מגנטי, היא מתפשטת. למשל, איפה קדושה מתפשטת? מנחה, ערב שבת, יום שישי, צהריים. אומרים תחנון או לא אומרים תחנון? לא אומרים. מנחה, ערב ראש חודש, לא אומרים תחנון. מדוע? קדושה מתפשטת. מנחה, ערב יום העצמאות. לא אומרים תחנון. ערב יום ירושלים, לא אומרים תחנו במנחה. מדוע? הקדושה מתפשטת. אני זוכר שהרב ציוד הזצל, מישהו אמר שיום העצמאות זה לא יום של קדושה. אז למה? איזה קדושה מתפשטת? אז מה זה הוא דפק על השולחן? יום העצמאות זה לא יום של קדושה? מה זה יום של קדושה? מה נותן קדושה לעולם? מה מביא קדושה? אשר קדשנו במצוותיו. אז מה מביא קדושה לעולם? מצווה. האם יום העצמאות הוא יום של קיום מצווה? ואיזה מצווה? נמק, איך שאומרים. המורים המעצבנים אומרים. תכתוב תשובה ונמק, מה? מה קרה ביום העצמאות? מה קרה? מה? מה בינה? החלנו... אוה, החלת הריבונות, סיפוח, שטחים. החלנו ריבונות על שטחי ארץ ישראל. מה זה החלת ריבונות על שטחי ארץ ישראל? עוד לא למדנו על חוט וגאולה, אז מה? זה לא מגיע לכם שתדעו, רמב"ן, מרישתה וישבתה בה מצוות עשה, לרשת את הארץ ולשבת בה, ולא נניחנה בעד זולתנו מן האומות או לשממה. מצוות עשה של הרמב"ן, אי אפשר לזוז בארץ בלי מצוות עשה של הרמב"ן, אז מצוות עשה לרשת את הארץ השבת בה, ולא נניחן למה זולתנו, בדיוק זה מה שקרה ביום העצמאות, אז קיימנו מצווה ירושת הארץ, אז יש קדושה ביום העצמאות, פשוט ביותר. נכון, אבל תודה רבה. קיימנו פעם אחת, אבל היום הזה הוא יום קדוש, כמו שכל שנה, כמו שפסח חוזר כל שנה, למרות שלפני 3,300 שנה יצאנו ממצרים, אבל כל שנה אנחנו חוגגים את הפסח. הטענה שלי, מה? מצווה לעשות זכר, אותו דבר, מצווה לעשות זכר לנס, פה מה שאמרו, רודיה, זכר לנס, חתם סופר, יש תשובה, כל מה שאתה אומר, חובה לעשות זכר לנס, וזה חובה דאורייתא לעשות זכר לנס. אלא שחכמים נותנים כל פעם זכר לנס בצורה אחרת, לפעמים בצורה דקת נרות, לפעמים בצורה סעודת פורים, קריאת המגילה, יש כל פעם מודים, עושים זכר לנס בצורה אחרת. זה כבר... אז זה מצד ההודעה, אבל המצווה הזאת נותנת קדושה ליום, כי כאילו ביום הזה התחלנו את ירושת הארץ, אז זה יזכור. מה? אני אומר, קיימנו מצווה, מצוות ירושת הארץ. הארץ לא הייתה בידינו, לא היינו בעלי בתים, וקמנו ממשלה, הוקמה ממשלה, שלטון בארץ ישראל. ואין מצווה גדולה מזו. ביום העצמאות,
בין השאר מירת הלל. לכן החתם סופר משמש יסוד לחובה, שהוא אומר שזה חובה מדאורייתא, מסרן הכתוב לחכמים להחליט איזה, איזה הלל. אבל הגמרא במגילה למשל שואלת, אנחנו קצת סוטים מהעניין, אבל למה הזכרתי? התפשטות קדושה. התפשטות קדושה, הקדושה מתפשטת. גמרא בקידושין, המקדש, חצייך מקודש לי. נו, שואל הגמרא, פשט, עוד לא הגעתם לשיעור ד', אז עוד לא קידושין, בסדר, הבנתי למה אתם לא יודעים בסדר קידושין. פשטו קידושין בכולה, אומרת הגמרא, חצייך מקודשת לי, איתת לבית תרי לא חזיה, אי אפשר ששני גברים יקדשו חצי אישה, חצי אישה, כי איתת לבית תרי לא חזיה, אז פשטו קידושין בכולה. הוא אומר, רגל במה זו עולה, פשטה קדושה בכולה, קדושה מתפשטת. אז גם ביום, יום קדושה מתפשטת, ולכן החגים נועדים, וגם בימים האלה קדושה מתפשטת, ואנחנו לא אומרים, תכנו, זה דוגמה. האם בעבירה, יש גם עבירה מתפשטת? נו, מה אתם אומרים? עבירה גוררת. מה? עבירה גוררת, אבל אנחנו מדברים על ה... על ה... האם יש הילה לעבירה? זה הרביץ' קובר, כן? סיפרתי לכם, בטוח, לא? מה? בירושלים היה, כן, הרביץ' קובר, רבי יעקב רבינזון, הרביץ' קובר. ולא להתבלבל, זה מילים מוזרות כאלה, לא להתבלבל מהרוגצ'ובי, אוי ובוי, זה ביוסף, יוסף רזין, שהרוגצ'ובי, ויש רביץ' קובר, ויש רוגצ'ובי, ושני מילים, מילים קשות כאלה, אשכנזיות וסבכות. טוב, אז רביץ' קובר, הוא היה רבי יעקב רבינזון, אמרתי שהיה גאון, אבל קצת משהו בראש לא מסודר כל כך. אז זה סיפרנו, סיפרתי שהוא היה רמבה מויריץ, רשי בסדר, תוספות, זה, תוספות מתעצבן עליו, גוזר את התוספות, אז היה אומר, מה עם התוספות משארים? מהצד השני, אוי לרשע ואוי לשכנו. טוב. זה היה חריף מאוד, זו תשובה מוחצת, זה לא חשוב, זה בדיחה, אבל זו תשובה מוחצת. בכל אופן, גם עבירה מתפשטת. אתה אומר, עבירה גוררת עבירה, זה נכון, במה גוררת עבירה? בזה שיש לה כוח דבק. קורונה, מגפה מתפשטת, יש לה הילה? בטח שיש לה הילה, כן? ההילה הזאת היא בעצם, שנייה אחת, שאלה הלכתית. דברים, סליחה, אבל יש דברים שהם, קו אדום זה להתיר אישה לבעלה, אז הכל, אני עוזב הכל, וידעתי שזה מקשב, אז טוב. כן, אני חוזר להילה של העבירות. לעבירות, רק לא יודע, המצלמה עבדה כל הזמן, חותכים, טוב. טוב, יש גם לעבירה הילה, וזה עבירה גוררת עבירה, זה תוצאה מההילה הזאת. דיברתי, הזכרתי את הקורונה, הדבקה. זה בעצם עבירה מדבקת, ולכן כל סביבות העבירה בעצם אינם אסורות מדאורייתא לרוב, כי התורה אסרה את גוף העבירה, אבל ההילה שלה מסרה, כתוב לחכמים, לאסור את ההילה. וזה בעצם גזרות חכמים מסייגות, עשו סייג לתורה, לאסור. שם, מסייאת השלים אומר, הגזרה, ההילה של נזיר, היא מתפשטת, וזה לנביא וכל משרת הנביא וכל זה, יותר מזה, לך לך אמרי לנזירה, סחור סחור, לקרמה לא תקרב, אתה אל תעבור בקרם בכלל. מה זה, איסור לעבור בקרם? אני שם פה, סליחה, שם על הפה, לא נוגע, לא מריח את ריח הכרם אפילו, מה הבעיה? זה לא משנה, אתה אל תעבור בכרם כדי שלא תתגרה. זה לא איסור, אבל אנחנו מייצים לך, זה כבר רצה טובה. אבל העבירה עצמה, אז או שמדאורייתא אסור אפילו את הסייג, או מדרבנן אסור. יש פסקה במוסר אביך, שבעצם הרב אומר, במוסר, יש פה מישהו, מוסר אביך, יש כמה מה שאין פה? אם יש למישהו זמין, אז נקרא
מה? כן, בקפסולה שלכם, טוב. יש שם את הדיון על סייגות התורה. אני רואה שהוא לא מוצא כל כך מהר, חגי. לא, לא, אל תלכו, יש בסוף... הנה, תודה רבה. בחמישייה, כן, מוסר אביך, בסוף. סדר כוחות הנפש. בכל דרכיך. בפרק א', פסקה ה', אומר רב סייגות התורה. עניין סייגות התורה אינו מצד עצם ההבאה לעבירה. אם לא תיזהר בסייג, אז אתה תיגרר לעבירה. רק שכמו שהעבירה ראה בעניינה, כמו כן כל העניינים שמקושרים בה בקשר עילה ועלול רעים בעניינם, וכדאי לפרוש מהם מאוד. אז מה בעצם הרב אומר? זה לא רק בגלל שהסייג מביא, אם לא תשמור על הסייג, תגיע, תתגלגל לעבירה. לא, הסייג בעצמו יש בו איסור. מדוע? כי הוא סמוך לעבירה. כל העניינים שמקושרים בה, בקשר עילה ועלול, עילה ועלול, סיבה ומסובב, סיבה לעבירה או מסובב על ידי העבירה עצמה, רעים בעניינם, זה הרוע בעניינו, זה לא, זה ה... כן, הנה, מסילה, מציין פה בהערות למטה, מסילת ישרים פרק י' זה לא זכרתי, כל שסוף סוף יגיע אליו ויגרום אותו כבר הוא בכלל האיסור. זה משפט אצלנו, אתה תורה במצווה. צריך לראות איפה הוא כותב בפרק י' ונחפש, מה? מלבד אותם, כן, אבל פה מביא משפט, כל שסוף סוף יגיע אליו ויגרום אותו, כבר הוא בכלל האיסור. אז המשפט הזה אולי נתקל בו בהמשך. בכל אופן, תודה רבה, זה מה... כן. כן. התורה הניחה לי חכמים. הרבה דברים שהתורה יש... מה זה? עשו סייג לתורה, עשו משמרת למשמרתי. מה זה תורה שבעל פה? תורה שבעל פה חלק זה... הלכה למשה מסיני זה דאורייתא, מצוות שנלמדות בי"ג מידות או משהו, אבל יש דברים שהחכמים, התורה נתנה כוח לחכמים לעשות דברים. יש מחלוקת ראשונים על מלאכות חול המועד, האם הם דאורייתא או דרבנן. אז יש דעה שמלאכות חול המועד ברובם הם דרבנן, ויש דעה שזה דאורייתא ומסרן הכתוב לחכמים. יש תתרן שאומר שזה מסרן הכתוב לחכמים. זאת אומרת, התורה נתנה לחכמים רשות להכין... אמר? זה על כל גזרות חכמים? על כל גזרות חכמים, גם, הגמרא בשבת אומרת, אסמכו רבנן על לא תסור. לא תסור מן הדברים שיגידו לך ימין ושמאל. מה זה לא תסור? לא תסור, הכוונה, החווה של חכמים, שהם אסרו דברים, והתורה אומרת, אני אומרת לך, זה איסור דאורייתא, כן? הגמרא בברכות, אומרת על אחיך עלי במערבה, צחקו עליו, כי הוא אמר משהו על איסור תורה. אמר, לא תדאגו לו, כל מה שאמרו חכמים, אסמכוה הלא תסור. אז זאת אומרת שזה לא שכל, גם מוקצה הופך להיות לאו דאורייתא, כי לא תסור, וזה הכל. לא, חכמים השאירו דברים שהם דרבנן והם דרבנן, אבל אסמכוה הלא תסור, זאת אומרת, יש אסמכתא, יש להם כתף מהתורה, וזה שהתורה נותנת להם, כן, אתם, אני נותנת לכם גיבוי, אתם תקבעו את גבולות האיסור. למה חכמים ולא התורה? כי התורה היא גדולה, והיא תורת השם תמימה משיבת נפש. חכמים יורדים לעולם המעשה, תורה שבעל פה, יורדים לעולם המעשה. אתם תקבעו את הגבולות, איפה להציב גבולות, איפה או לא. למשל, האם ללבוש כיפה שחורה או ללבוש כיפה סרוגה? תקבעו את הגבולות, מה זאת אומרת? כיפה סרוגה, אוי ואבוי. צריך ללבוש כיפה שחורה, כי אתם צריכים לקבוע את הגבולות, כן?
יש אומרים שזה, כי נכון, שזה איסור, כן, אבל אפילו הכיפה עצמה, עצם כיסוי ראש, כסי רישך, האם זה מידת חסידות, או מנהג, או זה, מה, מה, מה הגדר של, של בשולחן ערוך כתוב, רק מי שנכנס לבית הכנסת, ומי שמוציא שם שמיים מפיו, צריך כיסוי ראש, אבל באלמה, עוד פעם, כתוב שלושה מקומות בשולחן ערוך, בסימן ב', סימן ח' וסימן צדי א', שלושה מקומות בשולחן ערוך מדבר על כיסוי ראש. לא משנה, הרחבתי הרבה בהרחבות, אבל לזכור שהרחבות זה לא המצאות, זה דברים שהם בעצם סופגים ויונקים, כמו שיש הילה של קדושה, כך ש... כמו שיש חוכמת אדם תאיר פניו ואור פניו ישונה, חוכמת אדם תאיר פניו, זה באמת הדרת פנים שיש לתלמידי חכמים, וגם לרשעים יש את הכוח שלהם, גם לרוע יש את הכוח שלהם, על אותו משקל, לא בדיוק, אבל כשכתוב בגמרא, אסמכת, אסמכת באלמה, מה אנחנו יודעים על אסמכת באלמה, מה זה? דאורייתא דרבנן? דרבנן, יסמירו, מהר"ל בבאר הגולה, פרק שלם על אסמכתאות, אומר, זה לא סתם איזה דרוש שחכמים דרשו לאסור, אסמכתא, זה יש לזה רמז בתורה, אלא שהתורה לא אסרה או לא ציוותה, והשאירה כוח חכמים לצוות, אז האסמכתא נסמך לדברי תורה גם, זה סמוך לדברי תורה, אני אומר, נתתי הרבה דוגמאות של התפשטות, התפשטות קדושה, התפשטות איסור, התפשטות מצוות, התפשטות הרבה דברים. גם האיסורים האלה, באיסורי עריות, ההתפשטות. זו הנקודה הראשונה שרציתי לגעת בה. הנקודה השנייה לגעת בעריות, זה דבר מושך. שאמרנו, תאווה. מה אוסר את התורה? קרבה לעריות. דיברנו פעם על נתינת יד או לא, נתינת יד לאישה, מותרת או אסורה. מה? אז כשהיו שואלים את הרב צבי יהודה זצ"ל, מה הוא לתת יד לאישה, אז הוא היה עונה, שיוסף אומר, לפי הרמב״ם זה דאורייתא, לפי הרמב״ם זה דרבנן. זאת אומרת, אתה יכול להחליט מה אתה רוצה, אתה רוצה לעבור עבירת דאורייתא, אתה רוצה לעבור עבירת דרבנן. מה שתחליט, ככה זה יהיה, אבל עבירה זה עבירה תמיד, לתת יד לאישה. וכל הזמיני הסמכתאות, יש תשובה של יהודי שקראו לו הרב שלמה קרליבך, לא להתבלבט, זה לא הרב שלמה קרליבך שלנו, זה רב בגרמניה, שאישה חשובה, תשובה מאוד מפורטת, אישה חשובה שאלה אותו שאלה, כמנהג היקים הטובים, שאלה אותו שאלה, למה הוא... מחמיר בכיסוי ראש ומקל בנתינת יד לנשים. וכידוע, סליחה שאני אומר, היקים בגרמניה היו מאוד זה, חיבוקים, נשיקות, נתינת יד לנשים, זה. אז הוא עונה לתשובה שמחולקת לשני חלקים. החלק הראשון מצוין, פלגינא דיבורא. למה כיסוי ראש זה דאורייתא? הוא מפרט את כל המקורות, את כל הזה, תשובה מצוינת. למה כיסוי ראש דאורייתא לאישה נשואה כמובן. אבל לתת יד או לא, זה תלוי במנהג המדינות. ככה ההגדרה שלו, תלוי במנהג המדינות. אז זה אמרתי, הפלגינא דיבורא, שזה לא ללמוד. אבל לתת יד, לפי הרמב״ם זה דאורייתא, לפי הרמב״ם, מה המשמעות? כי כתוב, שני פסוקים יש. איש איש אל כל שאר בשרו, לא תקרבו לגלות ערווה. פסוק שני, ואל אישה בנידה טומאתה, לא תקרב לגלות ערוותה. אז יש שני פסוקים, לא תקרבו לגלות ערוותה, לא תקרב לגלות ערוותה. זה שני פסוקים. השאלה האם לגלות ערוותה זה חלק מהלא תקרבו, זה חלק בלתי נפרד מהלא תקרבו, זאת אומרת, לא תקרב לגלות ערוותה, אבל אם זה לא קרבה של גילוי עריות, כלומר, זה לא תשמיש, זה לא ביאה, אז זה לא איסור דאורייתא, שזאת שאלת הרמב"ן, לא תקרבו לגלות ערווה, אבל אם זה לא לגלות ערווה, אז זה לא דאורייתא. שאלת הרמב"ן, לא תקרבו לחוד ולגלות ערווה לחוד. לא תקרבו, כי כל קרבה גורמת לגילוי, לגילוי ערוות, לגלות ערוותה. אז לפי הרמב"ן, גם נתינת יד לאישה בדרך חיבה, עוד פעם, בדרך חיבה, כמובן זה תלוי בחיבה.
זה איסור דאורייתא, וודאי חיבוק ונישוק וכולי, ולפי הרמב"ן זה איסור דרבנן, כי לא תקרבו רק לגלות ערווה, אבל כל מה שמסביב זה לא דאורייתא. לפי הרמב"ן כשזה לא חיבה, אז אפשר להקל, אפשר להקל קצת יותר. בהלכות נידה, יש לנו באמת כמה הלכות, אישה בנידותה, אסורה לבעלה, ובעלה רופא, והיא רוצה שהוא יטפל בה, היא חולה, היא רוצה שהוא יטפל בה. או בכלל רופא שמטפל באישה. רופא, איך הוא יכול לטפל באישה? יש את איש. אז איך הוא מטפל בה? גם אם היא לא נידה. אז יש חילוק באמת, הרמה מקל כמו שיטת הרמב"ן, ואומר שמותר לבעלה לעשות לה מעשים שאינם מעשים של חיבה, לעזור לה לקום, לשבת, אפשר לתת ליד לסמוך, כשהיא יורדת מאוטובוס או אוטו, היא צריכה יד של מישהו, יד של בחור, האם מותר לבחור להושיט את היד לאישה, כדי שהיא תסמך עליו, כדי שהיא לא תיפול ברידתה מאוטובוס, למשל. אז זה לפי הרמב"ן, זה ודאי מותר, זה לא של חיבה, והכל איסור דרבנן, אז לכן זה מותר. לפי הרמב"ם, בית יוסף, קשוח ביותר, הרמב"ם אומר, הוא מדבר על למשש לאשתו את הדופק, לבדות דופק לאשתו כשהיא בנידתה, האם מותר או אסור, אומר הבית יוסף, זה איסור דאורייתא לפי הרמב"ם, ועריות זה אחד משלוש עבירות שעליהם יהרג ובל יעבור, עבודה זרה גילוי עריות ושפיכות דמים, וזה נקרא הביזריו דאריות, למשש את הדופק, אז הוא אומר, אפילו אם היא תמות, אבל לבעלה אסור למשש לו את הדופק, כי זה יהרג ובל יעבור, תמות ולא יעבור. זה נשימה עמוקה, השולחן ערוך פחות או יותר הולך בעקבות הבית יוסף, כן, אותו עניין. השח מוצא לנו באמת פתרון גדול, והוא בעצם משליך את זה גם על שיטת השולחן ערוך, יש שני עצבי, גם על שיטת השולחן ערוך, הוא אומר שגם לשיטת השולחן ערוך, אם זה לא נגיעה של חיבה, אלא נגיעה מקצועית, במלאכתו עוסק. הוא עוסק במלאכתו, אז אין לו לא הרהורים ולא שום דבר, אין לו זה. ולכן הוא אומר, אפילו לפי שיטת הרמב״ם, יש מקום להתיר דבר כזה. אבל זה... מה? לבדוק דופק זה לעשות גם טיפולים אחרים, זה לבדוק טיפולים אחרים, לבדוק בלגן, מה? עם מה? השולחן ערוך עשה, והשח אומר, גם לדעת הרמב״ם יש מקום להתיר, זה מה שהוא אומר. גם לרופאים, השח מדבר בעיקר על רופא, רופאי נשים, האם יש רופא נשים דתי? יש, רופא נשים דתי, הוא בודק בכל המקומות הצנועים ביותר אצל אישה, והוא דתי, הוא ממשיך להיות שומר מצוות, בהחלט רופאים יראי שמיים ורופאים טובים, כן, צבי. למה לעשות שאישה כנה נגיד צריכה את העבודה, לקום משהו, ללכת מאוטובוס, אפשר לסמוך על שיטת הרמה, פתחצ'ו ופוסק כמו הרמה גם כן, ולקחת את שיטת השח ולומר אפילו לפי דעת הרמב״ם שהשולחן ערוך מחמיר, יש מקום להקל במצב כזה, ולכן בהחלט כן, לתת על איסור. זה בפיקוח נפש. חסיד שוטה, זה על מה הגמרא בסוטה אומרת את זה, אתם זוכרים על מה הגמרא בסוטה אומרת את זה? חסיד שוטה. מה? ככה זאית את עברה בן הרה, ואמר, לב אורח הרה לאצולה. היא טובעת בן הרה, לא, זה לא יפה שאני אציל אותה. אז עוד פעם, הבית יוסף מדבר גם על פיקוח נפש. אז זה קצת ראיה לדברי השח, שכשהוא מציל אותה, אז הוא זה, הוא עוסק במלאכתו, וכל כוונתו רק להציל, הוא לא מערער ולא חושב על שום דבר, ואין בזה שום קרבה לעריות. בעצם שוב, אנחנו חוקרים האם יש קרבה לעריות בדבר הזה, או אין קרבה לעריות. אז בלחיצת יד, בהחלט יש קרבה לעריות. כשלוחצים יד של חבר, בסדר, לא חבר, כשלוחצים יד של אישה. ואז אני מספר תמיד סיפור. ואז זוכרים את ההלכות. עכשיו, סוגריים, שיטה. כל מורה טוב לומד, שרוצה לספר סיפורים. אני... אין לי בגרות, אני לא למדתי הוראה, לא למדתי שום דבר, אבל הייתי כבר מנחה מורים, מנחה איזה, נותן
בקורסים ל-BED, אז הרציתי בקורסים ל-BED, והם קיבלו BED על סמך הרצאות שלי, ואף אחד לא שאל אותי אם יש לי בגרות. אז איזה נס, טוב, נמלטתי מהדבר הזה. טוב, אז הרב צודה נתן לי ברכה, אז אני תמיד מספר ש... באתי לשאול אותו, כי הייתי שביעית שמינית, כבר למדתי במרכז, שביעית שמינית, זאת אומרת, מ-16 למדתי במרכז. ואמרתי, נעשה אקסטרני, נעשה בגרות, נו, מה הסיפור גדול לעשות בגרות? אז הלכתי לרב צודה, אז הוא חיבק אותי, זה, אמר, לא צריך, זה, זה, וניתן לי ברכה. אז מאז, בסדר, זה, זה לא פלא, שהצלחתי בלי בגרות, כי הוא נתן לי ברכה. ובלי להיות רבי. בכל אופן, סיפור, אשתי, יש לה מערכת שלמה של חומרים להסרת כתמים. והיא המומחית באלון מורה, שואלים אותה הרבה דברים, מתייעצים איתה, בין השאר מתייעצים איתה על אימה מורידים כתם מסוים. ויש לה תיאוריה שמות, והיא יודעת בדיוק איזה חומר זה, תבואי, אני אתן לך את החומר הזה. אחד החומרים להורדת כתמים, זה חומר שיחה שמשתמשים בו במוסכים. חומר שיחה לידיים, אם ראיתם, זה לא כמו אלכוג'ל, אלכוג'ל זה כזה נמס ביד, זה חומר שיחה, שעם הידיים השחורות של המוסכניקים, שמים את החומר שיחה, מנגבים, לא שוטפים אפילו, והיד כמעט נקייה, עושים פעם שנייה, אז זה מוריד עוד פתמים, זה חודר. חומר ניקוי מאוד מאוד טוב. מסתבר שהחומר הזה גם מוריד כתמי זפת, שמן ועוד כמה דברים, מוריד מבגד. אז בדרך כלל יש לנו בבית קופסה עם החומר הזה, ו... אשתי משתמשת להורדת שאני לא נזר ואוכל כל מיני אוכלים, או הורי, או הילדים, או הנכדים, או שכנים, שכנות, מביאים, והיא שמה את החומר הזה וזה יורד. וכשזה נגמר, אז פעם נסעתי למוסך, אז היא אמרה לי, תבקש מהמוסך, תקנה ממנו קצת חומר כזה. הלכתי למוסכניק, אמרתי לו, אפשר לקנות לך קצת חומר כזה? התחיל לצחוק, הוא אמר, מה לקנות? אני קונה את זה בגלונים של, כמו כאלה פחיות צבע גדולות, ענקיות, מה, בוא, אמר לה פקידה שלו, אני מרגיש, הייתה שם מזכירה, פקידה, זה בעצם, זה אשתו, אחר כך התברר לי שאשתו, לא ידעתי, זה אשתו, אמר לה, תחפשי איזה כלי ותמלא, אז היא מצאה איזה חצי בקבוק כזה, לא יודע מה, ומילאה אותו בזה עם היד, מהמיכל של החומר, אחר כך באה ליד הברז כדי לשטוף ידיים מה... זה. ועמדו שם שני פועלים, שגם הידיים שלהם היו מרחות, ורצו להשתמש בחומר שיחה הזה כדי להוריד ידיים. ואז היא באה לשטוף ידיים, אמרו, לא, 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 בואי, תני לנו את היד, תני לנו את היד. והם רבו על היד שלה, מי ינגב את השאריות של החומר שיחה מהיד שלה. עכשיו, בסדר, זה היה חצי בצחוק, חצי בזה. אבל בואו נשאר שאם היה פועל, עם ידיים נקיות והכל, פועל, עובד, ששם לי את הזה, ונשאר עם זה על הידיים. האם הפועלים האלה העובדים היו מנסים לנגב לו את היד או לא? ניחוש אחד אומר, מה פתאום? בטח שם, מה קשור? תשבור את הראש, תשטוף ידיים. אבל כשבאה אישה, אז זה מאוד נעים להרגיש את היד שלה ולקחת את הזה. וזה פועלים מגושמים שכל חייהם בגריז ובברגים ובמנועים ובשמן מנוע וב... כל הזה, והם גם יד של אישה, הם רודפים אחרי יד של אישה. זאת אומרת שלחיצת היד לאישה היא לחיצה משמעותית, זה לא סתם, זה לא כמו לחיצת יד לגבר, זה לחיצת יד שנהנים ממנה, נהנים ממנה זה הרהורי עבירה וזה, ולכן לא תקרבו לגלות ערווה, כולל גם את הזה. וזה לחיצה של חיבה, ואף אחד שלא יגיד לי שכשהוא לוחץ את היד לאישה, זה לא לחיצה של חיבה, זה לחיצה של כבוד. כבוד, אז נתנים כזה, טוב, נו, כבוד. נגיעה, כדי לא להרגיש את זה. שמי שמוכרח בזה, אז יושיט את זה, כמו שאמרתי, תפוס אצבע ו... וקורונה אפשר עם המרפק, טוב? זה מצוין. שיטת הקורונה, מצוין. זהו, עד... זה אם כן בהגדרה של הסביבה. הסביבה, וכמובן, על זה יש לנו, אם כבר, אז נזכיר את האיסורים הנוספים, יש לנו עוד איסור אחד נוסף, אמרנו על לא תקרבו, שזה איסור אחד, יש לנו עוד איסור של ולא תטורו, אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, אשר אתם זונים אחריהם, אחרי לבבכם זו מחשבת מינות, אומרת הגמרא, כלומר כפירה, עבודה זרה, אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, זה הרהורי עבירה, הרהורי עבירה, איסורי עריות,
האם הראייה מביאה אותנו לירורים אסורים? ובוודאי, בחור ובחורה, צ'חצ'חים, שניהם צ'חצ'חים. איך הבחור הולך ואיך הבחורה הולכת? הבחור הולך עם טריקו, כמו בסדר, שרבו עד פה, קצר כזה, רואים את השרירים שלו בולטים, שיראו מי זה, זה נו, מה, זה שם, נו, שם מה, מהכתובים, מי ש... אני יודע רק פופה, יזבו, נו, מה, זה, כן. אין לכם שם אחר, אין לכם שם אחר. טוב, בסדר גמור. פופה, אבל אתם יודעים על מי אני מתכוון, לא? טוב, אז אני טוען, אני... גם זה משהו שאני יודע, בסדר, כן. והוא הולך עם שרבו לגצר, ואיך הבחורה של ידו הולכת? השם ירחם. גופיה, לפעמים גם זה פחות מגופיה. למה את לא יכולה ללכת עם בסדר, תלכי, לא עושי הצניעות. אבל למה הבחור לא הולך עם שום מחשוף? הולך עם חולצת טריקו, שהיא, תראו את החברים פה, זה מחשוף. זה הטריקו, אבל היא צריכה מחשוף. ופה זה רק, בקיצור, למה? כי לה יש עניין לגרות ולמשוך את תשומת הלב. זה עניינה של אישה לגרות ולמשוך את תשומת הלב. בבחור, אין לו שום עניין בעניין הזה, הוא לא רוצה למשוך, ולכן הוא הולך כמו שהיא הולך, והיא הולכת כמו שהיא הולכת. זאת אומרת, עניינה של אישה זה למשוך תשומת לב, היא מושכת תשומת לב. כי לגברים, נו, עכשיו הגענו, למה? למה היא רוצה למשוך תשומת לב? כי לגברים יש, ולא תטור אחרי עיניכם, מירורי עבירה. אז למה, האם גבר מותר לו ללכת חצי גוף חשוף? כן, למה? כי נשי לאו בנות הרגשה נינו, אמרה בנידה. נשים אין להם מירורי עבירה כמו לגברים. יש להם מירורי עבירה, אבל זה לא כמו לגברים. ולכן גבר שהולך חצי חשוף יותר מזה, זה לא מעורר שום תגובות אצל האישה, לפעמים רק גועל נפש, היא רואה, לא משנה מה. אבל אצל אישה, היא הולכת חשופה, זה מעורר עירורי עבירה אצל הגברים, בוודאי. אז זה איסור נוסף של עירורי עבירה. אז יש לנו לא תקרבו, לא תקרב, יש עירורי עבירה. על זה נוספו דברי חכמים, ייחוד, היסוד לייחוד דאורייתא, אבל אחר כך עוד הרחיבו חכמים, דוד ובית דינו, גזרו על הייחוד. ממעשה אמנון ותמר, אז עוד ייחוד, זה אלה האיסורים שסובבים סביב איסורי עריות. ולמה הגדירו חכמים והגבילו אותם מאוד מפני שהאיסורים האלה סוחפים. כן. ועל זה הדרך, ילמד את זה לנו, ועל זה הדרך אסרו, בעניין זה של העריות, כל משהו ממין של הזנות או קרוב אליו, יהיה באיזה חוש יהיה. שתיינו, בין במעשה, בין בראייה, בין בדיבור, בין בשמיעה, אפילו במחשבה. בין במעשה, מה זה בין במעשה? לא תקרבו, נגיע. בין בראייה, להסתכלות, הסתכלות אסורה. בדיבור, יש דיבור של ערווה. מה זה דיבור של ערווה? דיבור גז, דיבור של גסות רוח. בשמיעה, שמיעת... לא מספיק שיש היום משלמים, פעם היו, היום אני לא יודע אם זה, אבל אני יודע שפעם היו איתם מתחבר, משלם ושומע בטלפון, עוד לא היו סרטונים, אז היו שומעים בטלפון דיבורים שמביאים את האדם לידי הרהורים, ומשלמים על זה כדי להגיע לכיף גופני כזה. אז דרך הטלפון אתה שומע השיחות אירוטיות, עכשיו נזכרתי בשם, שיחות אירוטיות. הוא לא רואה, הוא רק שומע, בין בדיבור בין בשמיעה, ובראייה בוודאי. כן. אז כל הדברים האלה זה מרחב שלם של נוגע לערווה. במעשה, אומר רב סילבא שלי, במעשה דיינו הנגיעה או חיבוק וכיוצא בזה, כל דבר למעלה מה שזכרנו. בראייה מרוזל יד ליד לא ינקה. כל אומר, רצה מאוד ידו לידה כדי להסתכל בה, לא ינקה מדירה של גיהנום. ואמרו עוד מפנימה, הוצריכו ישראל שבאותו דור כפרה, זה זם עיני מן הערווה. אדם נמצא בסופרמרקט, ויש שורה של קופות, והוא עומד בשורה של קופאי, והוא רואה שורה של קופאית, בחורה צעירה, נחמדה דווקא,
אז הוא אומר, למה אני אעמוד בשורה הזאת? אני, שיט, עשה לי את החשבון, הקופאית הזאת, ואז הוא עובר לשורה של הקופאית, יד ליד לא ינקה. כל המרצה מעות מידו לידה כדי להסתכל בה, לא ינקה מדינה של גיהנום. אז אם בסופרמרקט, עכשיו אתה תלך דווקא לבחור או לגבר שעושה את החשבון, ולא תלך לאישה. ואם יש שם איזו אישה זקנה אחת שממש כבר לא מושכת, אתה יכול ללכת גם אליה, זה בסדר גמור, כן? אבל לא למושכת, זו אישה צעירה שמאוד מושכת וזריזה והכל ונעימה, ואפילו הרגע המטופש הזה. דרך אגב, איזה כוח מוביל אותנו לשם? את הזה גנבו לכם, ראיתם? את הזה גנבו לשיעור בשמונה פרקים לרמב״ם, תלו את זה שם וזה מצוין, כי כאן יש כבר אחד, זה מי שירצה שיעשה העתק או משהו, כן? גם התמונה שם היא העתק פחות או יותר של התמונה הזאת. איזה כוח מביא אותנו ללכת לקופאית בסופרמרקט ולא לקופאי? מה? רגש ואולי... מה? דמיון, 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 דמיון. מה יצא לך? תסתכל בדקה, שתיים, תסתכל על הקופאית הנאה הזאת ותלך הביתה. והתרגשתי מהמראה שלה, של הזה. הלכת, גמרנו. אם יש את איש נשואה, בוודאי שאסור, מה יש לך להתרגש ממנה? אם היא גם נראה בקה, אתה רוצה, תיקח ממנו מספר טלפון, תחליפו טלפונים וזה, כן. פעם מישהו נסע ברכב, ומזווית עינו ראה בתחנת האוטובוס, בחורה שהוא חשב אותה לבחורה נאה, נסע עד הכיכר, עשה יותר, חזר לתחנה, שאל אותה, אפשר לקבל את הטלפון שלך? נתן לו את הטלפון, והם נשואים. טוב. אז חברים, לא למהר, לא למהר, יש זמן, שהוא דלת, אבל זה, אתם רואים, שלפעמים יכולים לצאת שידוכים גם מהדבר הזה. את אפרים, אתם מכירים את אפרים? אפרים אנגלמאייר. אפשר לא להכיר, מה אתם אומרים, מה? מה? הרב משה דיבר עליו. נו, איפה פגשת אשתו, אתם יודעים? נולדה להם בת, ברוך השם, לא מזמן. איפה פגשת אשתו? בתחנת האוטובוס, זה תפוח. הוא הלך לישיבה, היא נסעה הביתה, היא תפוחית, היא תושבת תפוח במקום, במקור. אז הוא פגש אותה בתחנת האוטובוס, שמו עין זה על זה, והיום כבר יש להם בת, ברוך השם. אז תשימו לב לתחנות אוטובוס, בקיצור, בפעמים הבאות תשימו לב, אולי גם לקופאית, יכול להיות שפעם יצא שזה שידוך מקופאית, אבל אז אם אחד מסתכל עליה כי אומר, בחנתי, בדקתי אותה, ומה זה, היא בת תלמיד חכם, והיא זה, עושה עבודה, צריכה עבודות, סטודנטית, אז צריכה עבודות, אז היא עושה קופאיות, אבל יש את מעלה, היא צנועה, והיא טובה, והוא מסתכל רק כדי לראות את המראה שלה, כדי ליצור את הקשר ולקש מפר טלפון שלה, זה משהו אחר, זה לשם שמיים, אבל אם הוא מסתכל עליה, לראות את היופי שלה לשם שמיים, זה לא בדיוק לשם שמיים כל כך. כן, אז הנה, זה בראייה, יד ליד לא ינקה, כל המרצה מאוד ידו ידו להסתכל בה, לא ינקה מדינה של גיהנום. פה צריך להוסיף מילה פשוט, כל המרצה מאוד ידו ידו בסופרמרקט, כדי להסתכל בה, לא ינקה מדינה של גיהנום. ואמרו עוד, מפנימה הוא צריך לישראל שבאותו עוד אור כפרה, וזמן היה מן הערבה. אמר רב ששת, כלומר, הסתכלו, הסתכלו את זה על הרי, אמר רב ששת, מפה מנה כתוב תרשיב לחוץ ויוצאים ובפנים, לא אמר לך על הגיל וקומז, הגיל זה חיצוני, קומז זה כאן מקום זימה. לומר לך שכולם מסתכל בעצבע קטנה של אישה, כי הם מסתכלים מכל התורף. אמרו את זה נשמרתם מכל דבר שלא הסתכל אדם באישה נאה ואילו פנויה, באשתי אשר איני מכוערת. אז זה בראייה, הכל לא להסתכל, לא להסתכל, לא להסתכל. להיזהר מזה. אמרה בסוטה, אומר דבר, שבעה מכות פרושים. שבעה מכות פרושים, מכה הפרוש הזה. פרוש, אחד מהם פרוש כזאי. מה זה פרוש כזאי? אומרת הגמרא, המקיז דם לכתלים, אומר רש"י, עוצם, עושה עצמו כעוצם עיניו מלהסתכל בנשים, ומתוך כך נתקל בכותל ואדם יוצא. זאת אומרת, עושה עצמו כעוצם עיניו שלא להסתכל בנשים, ומתוך כך נתקל בכותל ואדם יוצא. אז זה מקיז, פרוש כזאי, פרוש שמקיז דם לכתלים. אז לא להסתכל, לא להסתכל, אבל לא פעם ראיתי מישהו שהולך
רחוב ככה. לשחייה, הוא פשוט מגרש את כל, כולם בורחים ממנו, כי חושבים שהוא משוגינר הזה, כולם מיד בורחים לצד השני. אז גם אנשים בורחות, כי הוא למד תנועות שחייה, והוא ככה הולך. חברים יקרים, זה הכל מהמציאות, נו מה, אני לא עושה הצגות סתם ככה, מה אתם חושבים? כן. כן, אז זה ראייה. נסיים רק את החמישה, מאוחר קצת, כן, בעניין דיבור עם האישה, בעת יש לנו כל המרבה שיחה עם האישה, הוא אמרה לעצמו. אז אל תרבה שיחה עם האישה, ואשתו אמרו, כל בחומר יש חברו, יש כל המרבה שיחה עם האישה, גורם רעה לעצמו. טוב. אז מה עושים? יש פה מזכירות בבית המדרש, יש פה, מה, איזה ישיבה זאת, מחזיקה מזכירות, מחזיקה זה. אל תרבה, זה שיחות ענייניות, יש שיחות מקצועיות, ברוך השם, מזכירה, כי זה מקצוע לנשים, אין מה לעשות. אף גבר לא ילך להיות מזכיר, אלא אם כן יש... מזכיר, ברמה גבוהה שגבר צריך לפרנס משפחתו. מזכירה, מקבל תוספת למשפחה. גבר לא יכול לעבוד במזכירות. אז אלא אם כן, הוא מנהל משרד, זה כבר רמה אחרת. אבל אישה מביאה תוספת הכנסה למשפחה. אז מה עושים במזכירות? נכון, צריך הרבה זהירות שלא להיכשל במידה הזאת, כן? ואל תרבה שיחה עם האישה, ומה עושה רב? שהרבה נשים באות לשאול אותו שאלות, לפעמים בעניינים כלליים, לפעמים בעניינים מאוד מאוד צנועים בחיי אישה ובעלה, שרב צריך להתייחס לדברים האלה. נכון? אז רב צריך לבנות מחיצה של ברזל, בטון, פלדה, כל מה שאתם רוצים. מחיצה ולהתייחס בסימפתיה, אבל רק ענייני. ענייני, ענייני. ברוך השם, אני הרבה שנים עוסק במקצוע הזה. הרבה שנים בקשר עם נשים, האם יש ניסיונות בזה? איזו שאלה. יש הרבה ניסיונות. אבל אז המסך יורד, והקשר הוא ענייני לחלוטין. רצון לעזור, רצון לסייע, רצון להגיע לחקר האמת, רצון לפתור בעיות, רצון כנה, אבל לא הרהורי עבירה. חד משמעית לא הרהורי עבירה. האם יש לפעמים שרבנים נכשלים בזה? לא, מה פתאום, כולם צדיקים, אומר כולם צדיקים. הואיל ואני בפורום תקנה, אז אני יודע שלא כולם צדיקים. ויש לנו, צערנו, פניות ועוד פעם פניות, ודברים מאוד מאוד חמורים, גם שהיום אחד יושב בכלא, נמצא במשפט, ועוד השובבנים, הוא גם על... חוץ מי על כסף, שאצלו זה גם על כסף וגם על עוד דברים, כן. טוב, בעניין הדיבור, בשמיעה, נקרא רק את הדיבור והשמיעה, ונעצור בזה. בעניין הדיבור עם האישה בדיעה, שאומר, כן, בשמיעה אמרו, כל באישה ערבה, כן, וזהו, עד כאן, עוד בלי נזון את הפה והאוזן, זה כבר נשאיר לפעם הבאה.